סוף סוף 2020 נגמרת. קודם כל, שנייה לפני שהתחלתי לצלם את הסרטון, לפני שהתיישבתי, שתפתי כלים ונרסו לי הציפורניים. איזה באסה, אז תנסו להתעלם מזה בסרטון, כי אין לי פה את הלק הזה, זה לק שעשיתי אצל אחותי ואני אצטרך פשוט לחדש את כל הציפורניים. אז כן, בגדול אמרתי חייב איזשהו סרטון סיכום שנה כזה, נכון? כי בכל זאת, כמו 2020 לא היה וכנראה שגם לא יהיה. אני שמה פריימר טיפה לתת לחוט לאור, פריימר של פלורמר. אז באמת, אם יש משהו שלא חשבתי שאי פעם יקרה, זה שיהיה מגפה עולמית, שנהיה סגורים בבית כבר 3 פעמים. דברים שנראה לי לא דמיינתי לעצמי שיכולים לקרות, אבל הנה הם קרו. ותכלס לא נראה לי שזה יקרה מתישהו עוד פעם, בוא נגיד, בזמן שאני בחיים. אבל עם כמה שבאמת הקורונה זה בסה וזה חרה ומבאס, קרו לי גם המון דברים טובים, גם בעקבות הקורונה, כאילו נגיד כל הסגר הראשון זה היה איך שקימוש נולד, שזה גם שנת 2020, הביאה לי את האחיין הראשון שלי, שכנראה באמת אחיין ראשון זה הכי מיוחד כמו שאומרים, אבל אני לא יודעת כי יש לי רק אחיין אחד כרגע. בקיצור, כל הסגר הראשון באמת היה במרץ, קים נולד בפברואר והיינו אצל ההורים שלי, ואני לא חושבת שהיה עוד רגע עם כל הרע שבקורונה, לא היה לי רגע בחיים שכולם עצרו את החיים שלהם ופשוט היו בבית ביחד. ואומנם הנסיבות לא היו כל כך טובות, אבל היה בזה רגעים שאני מעריכה, כאילו זמן איכות עם המשפחה. אני עוברת למייקאפ של אסתי לאודר, אני עושה כזה פול גלאם מייקאפ, אני אנסה בכל אופן, ואני מקווה שזה יתאים לי בצבע. אני נהייתי כל כך לבנה שאני מרגישה ששום מייקאפ פשוט לא יושב עליי יפה. בגלל שאני רוצה כיסוי גבוה, אני אשתמש בדאבל וויר, שבמבצע עכשיו אגב ב-154 שקלים, ועם הקוד קופון שלי לרע10 הוא יצא 138, אז זה סופר שווה. בקיצור, מה שהתחלתי להגיד, שבאמת היו רגעים בשנה הזו שכן אני רואה את הצדדים הטובים שבה. גם כשאני מסתכלת על עצמי, אני מרגישה שהגעתי למקומות חדשים שאני גאה בהם בעצמי. אני מרגישה גם שהשנה ממש בחרתי להתמקד במה שעושה לי טוב, במובן של גם אנשים שמקיפים אותי. אני יודעת לגמרי מי החברות האמיתיות שלי, מי מפרגנת לי באמת מהלב, מי מגיע למקום בלב שלי ושזה יהיה הדדי. אני ממש כאילו החלטתי שאני לא מבזבזת זמן על אנשים שהם לא חשובים. זה לא עכשיו שאני נכנסת לריבים וכאלה, אבל אני לא אבזבז פיזית מהזמן שלי ללכת להיפגש עם חברה סתם דוגמה, גם אם לא ראיתי אותה הרבה זמן, אבל שהיא לא באמת חברה. אתם מבינים למה אני מתכוונת? אז באמת כל מיני מסקנות כאלה שהגעתי עם עצמי השנה הזו, שאני כן מרגישה שעשו לי טוב. מה שכן, כאילו הזוי לי שכבר נגמרה השנה, גם מבחינת מזג אוויר, כאילו שזה הזוי. מה זה המזג אוויר הטוב הזה? אני יושבת וכאילו ממש יש שמש מבחוץ, שזה מושלם, אבל זה הזוי. אני לא זוכרת נובי גוד עם מזג אוויר כזה. נובי גוד זה שנה חדשה ברוסית, למי שלא יודעת, ואני חוגגת את זה. אני יודעת שרוב הבנות אצלי הן בוגרות ובדרך כלל לא מתעסקות בשטויות, אבל אם יש פה מישהי, לא יודעת, שלא חוגגת או שזה כאילו מפריע לה או משהו כזה, אז תחסכו ממני. כל עוד אתן חוגגות יום הולדת בתאריך הלועזי שלכן, אני חושבת שאין לכן זכות להגיד שום דבר. זה הכי מצחיק אותי, כאילו אנשים חוגגים יום הולדת בתאריך הלועזי, ואז כאילו צדיקים גדולים, ואז יוצאים על מי שחוגג את השנה החדשה. למה? כאילו זה עוד סיבה למסיבה, מה רע לכם? זה ממש סתם לשבת עם המשפחה ו... לפגוש את השנה החדשה. אצל הרוסים אומרים לפגוש את השנה החדשה, אתם יודעים, כאילו פסטריצ'ה את נובי גוד, לפגוש את השנה החדשה. איך שתפגוש את השנה החדשה, ככה השנה שלך תיראה. אז בהתחשב לנסיבות, אני אקווה שהשנה שלי לא תיראה ככה, כי מה שאני אעשה היום זה כנראה לשבת בבית, אני לא נוסעת גם להורים שלי. כן, פשוט לשבת בבית, לראות סדרה טובה.
אגב, השתמשתי בעיפרון של קטריס שאני מאוד מאוד אוהבת וקניתי אותו באתר הפולני, אבל האמת שרציתי הזמנה מאתר הפולני לא מזמן, אבל הבנתי שהמשלוחים כאילו בגלל הקורונה וזה לוקחים מלא מלא זמן, אז ויתרתי ונראה לי אני אחכה טיפה. זהו, אני שמה קצת ג'ל לגבות, ג'ל שקוף של סקארה, שגם עליו האמת הדעות היו חלוקות, ואני ממש ממש מרוצה ממנו, כאילו מחזיק לי ממש טוב את הגבות ולא עשה לי שום גירויים, לא יודעת, ממש ממש מרוצה. זהו, אז איפה הייתי? הייתי במזג אוויר בכלל. קיצר, אני לא זוכרת נובי גוד שהיה כזה מזג אוויר מושלם, והיום הולדת שלי שהוא ממש טיפה לפני הנובי גוד, שגם היה לי מזג אוויר מושלם, זה הזוי. השנה עפה לי, באמת, היא טסה לי. הלימודים גם, כאילו שאני סופר מתבאסת שיוצא שאני לומדת בזום את רוב התואר שלי, וזה פשוט מבאס ברמות. אני עוברת לפלטה של אופרה קוסמטיקס, ואני אנסה ככה לקשקש על עצמי פה איזה משהו, נראה מה יצא. ואני אשתדל ללכת על צבעים שלא תמיד הייתי בוחרת בהם. נראה עכשיו מה יזרום. נתחיל כמובן כן מהחומים. נדשדש טיפה. אפשר ששמים טיפה חום בשקע של העין, העין נראית הרבה יותר טוב. טוב, איזה צבע אני אעשה? איזה צבע נעשה? נעשה קצת משהו עם נצנצים כזה, כיאה לניו ייר. אני ארטיף טיפה את המברשת, שהחומר יתפס עליה טוב יותר. וטוב, בואו נלך, יש פה מין מברנרד עתיק כזה עם נצנצים. ורוד, מה אתן אומרות? ונעשה גם בעין השנייה. איך אני תמיד שאני מתחילה לעשות את העיניים? אני לא מצליחה לדבר איתכם, אני לא מתרכזת, אז אני אעשה את העין השנייה ואני חוזרת. עכשיו אני רוצה לשים קצת שימר. אני אקח פה את הזהוב יותר, לא את הוורוד. אני רוצה לשים בעצם הגבה פה. ובזווית הפנימית של העין, זה ככה ישר מגדיל אותה, נותן לה גלו. עכשיו אני הולכת לעבור למסקרה של קיקו מילאנו שאני ממש ממש אוהבת. נראית ככה, מושלמת. תשמעו, אני מה זה מאחלת לנו שנה טובה. כאילו אני מאחלת לנו להמשיך להגשים את עצמנו, שיט, לעשות רק מה שאנחנו אוהבות, באמת, אל תסתכלו על אף אחד שאומר לכם שאולי משהו לא נראה לו, או אני לא יודעת מה, פשוט לא להסתכל על אף אחד, להסתכל קדימה על מה שעושה לכם טוב. אני יכולה להגיד לכם שמהרגע שאני עשיתי את זה, אני הרבה יותר מאושרת ואני עושה את מה שאני אוהבת. רגע, בואו נוריד את האוזניים האלה, זהו, אחרי ששמתי את מייקאפ תכלס אפשר. לא יזיק לי גם פה טיפ טיפה להוסיף ברונזר. שוקלת ממש לעשות שיזוף, יש לי איזה שיזוף שקיבלתי לפני כמה חודשים באיזה השקה שהייתי, אם אתם זוכרות. ממש ממש חושבת לעשות, כי אני כבר לא יכולה להסתכל על עצמי, אז אני טיפה טיפה עושה פה ככה. לא סגורה שאני אוהבת את עצמי עם צללית ורודה. יאללה, אני זורמת לכבוד השנה החדשה. תקשיבו, פלטה סופר מוצלחת, גם הברונזר שהשתמשתי זה, גם הצליות, כאילו אני מתה על זה שהכל בפלטה אחת. אז אני אשתמש באותו השימר שהשתמשתי לעיניים. מלא גלו.
כיאה לשנה החדשה. ככה אני רוצה שהשנה שלי תיראה. זוהרת וכיפית. הלוואי שנחזור ללמוד לא בזום, כי אני מרגישה שכבר נמאס לי, אני לא יכולה. אני לא מצליחה ללמוד כל כך ככה, ממש ממש קשה לי. ואני עוד יותר מרחמת כאילו על מי שהתחיל ללמוד השנה, סמסטר א', ככה בזום, הוא לא מכיר אף אחד, ו... אני ממש מבינה ללבכם. טוב, אני עוברת לעיפרון לשפתיים בגוון מליבו של קיילי קוסמטיקס. אני מתה מתה על הגוון הזה שהולך להיגמר לי. אני חייבת להזמין אחד חדש. אני עוברת טיפה מסביב וככה אני מגדילה אותם. אני ממש אוהבת להגדיל את השפתיים עם עיפרון. הלו. הלו. רגע. תגידי, את זוכרת כמה נקודות היה לי? שאז הוצאתי עם החגורה? שמה עשית? את זוכרת את על החגורה כמה נקודות היה לי? איזה נקודות? נקודות על הדוחות, נשיון. אה, לא, למה? איזה דוח? דוח המהירות עכשיו. טוב, בסוף שמתי את העיפרון על כל השפתיים כי אני פשוט מכורה לצבע הזה, זה הצבע המושלם. אז זהו האהובות שלי, אני באמת רוצה לאחל לנו שנה מדהימה, שהקורונה תלך כבר ושלא יהיו מחלות ושיהיה לנו מלא הגשמה עצמית וכיף, ובאמת הגשמה עצמית זה מה שאני מאחלת לי, ולכן יותר מהכל, כי כשאנחנו עושים משהו שאנחנו אוהבים, שום דבר לא משתווה לזה. מי שפה סטודנטית או תלמידה, אז שיהיה לכן מלא בהצלחה, שנסיים את השנה הזו כבר ונחזור ללימודים פרונטליים, כי די, אני לא מסוגלת יותר. אבל זהו האהובות שלי, שתהיה לנו שנה מדהימה עם מלא בריאות לנו ולמשפחה שלנו ולסובבים אותנו, מלא אהבה, ושתהיה יותר טובה מהשנה הזאת. נראה לי שזה לא קשה לעקוף את השנה הזאת, היא באמת הייתה ככה חצי כוח למרות היתרונות שבה. אבל זהו, אני אוהבת אתכן מלא מלא מלא, ואנחנו ניפגש בסרטון הבא. ביי ביי.